הערב הזה אני, רחל, ניצבת כאן לזכרם של אחיי האהובים, הלל ויגל, שנרצחו והותירו חלל ענק בלב. אני רוצה להזכיר כי במשך חודשיים נרצחו עוד אחים, הילדים יעקב ואשר פליי, והאחים רינה ומיידי, שנרצחו ביחד עם אמם לוסי. בחיים לא תכננתי שביום הזיכרון אתייצב כאן כחלק ממשפחת השכול, חלק ממשפחה ענקית שלא התכוננה מעולם להיות כזאת, שנושאת עיניה לשמיים בתחינה שמותם של יקיריה לא יהיה לשווא, שעם ישראל חי ויחיה חיים מלאים של שמחה ופריחה, ויתמו הרצח והשנאה מארצנו, שנשוב ונתאחד להיות עם אחד, כי כשאנחנו ביחד לא יוכלו לנצח אותנו, כי אנשים אחים אנחנו. אנחנו, למרות המחיר הבלתי ניתן לתפיסה ששילמנו, אנחנו ממשיכים לאהוב, לאהוב את הארץ שלנו, לאהוב את מדינת ישראל ואת צבא ההגנה לישראל. עצוב לנו כל כך ביום הזיכרון הראשון ללא בני משפחתנו, שעדיין לא הקלנו שהם אינם עמנו. עצוב ומוזר כל כך לומר, יהיה זכרם של יעקב ואשר פלאי, ואחיות רינה ומיידי ואימם לוסי, ואחי הלל ויגל. ואחי הלל ויגל האהובים, יהיה זכרם ברוך.